למה הם ניתקו אותו את הכל? אין? לא, ניתקו. למה היה בניתקו, לא יודע למה. למה הם ניתקו אבל? לא נפגע שום חוט חשמל, לא? זה של האנטנה, אתה לא מה שיש פה תקציב, יש פה טעם בין 10, 51, 10, 51 אין פה פה זה לא חמש, כמה מהאורים שם? לא יציא שאלה היום הסביר זה שאני מדבר אז כיוון 10 10, 51 אנשים חוששים מזה. היום. איפה אתה רואה סתם רבים אנשים?
על מה? שעשיתי ספר תהילים והנחתי אותה ממש מימוש, שכאבתי על הביטוי והחילוק שלו, זה למה. אני של המושא ככה לכאורה, מול הבאמת. מה הקשור הליכוד שלך אליה? בדיוק, זה לא קשור. זה לחשמל. הורד אותו, נתקו אותו. למה? אומר נפח לחוץ, אז תסתברו אותו כשתמה שעות. אוי, כל החוץ נפח. כן, אתה לא רואה. אבל היה עד השעה, היה. היה, הם נפקו אותו עכשיו, שם. עכשיו עליהם. אנחנו נפח לחוץ, נפח לחוץ. אוי, אתם עושים חידים. אנחנו נפח לחוץ, נפח לחוץ. אולי לעולם חדשו, ואז לא חדשו, אני מנסו. יהיה, רבה איתם, רבה. איתם, איתם, איתם. אבל על מה התחלתם איתה? לא התחלנו איתה. מה זה לא התחלתם? התחלתם איתה. היא שמה תהילים ואתה... לא! שמה אותה, תגידי לי, זה הרחב שלה? לא, תראינו שהיא פותחת שתירת השידור. היא אומרת לה... לא, זה לא רחב שלה, זה אומרת לה שמה. בשביל שהיה שמה... תהילים, אני ארבע. משהו על העץ שלו. זה
שאין לו כל הפעם. אין הבעיה, זו עבודה קלה. נכון, זה בפנים. בפנים עוד לפחות יש לך. אין לך כל הערבות. אבל... עכשיו יעשה... עשה אותו הלוקים. אני לא יכול לעבור את זה. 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 אני לא יכול לעבור את זה.
שמעון. איפה היא ידיעה? ידיעה אצל הבן שלי. מוזמן? אתה פה איש את זה Thank you.
אני הרגשתי, אבל אל. תודה.
יש לי רסיסים ככה, יש לי רסיסים של הדיבים ככה בגילה. הנה, יש פה. יש לי חתיכות כאלה של צינור בגילה, של הארכות. אני לא מדקתי גם, עוד לא עברתי על כל הבית, הלכתי לנו. מה יש פה? איפה? אלי. איפה זה? לא, צד שני. רמב"ם? לא, שמעת לי מה?
מאוד נכתב, אוקיי? אתה תקבל נזילות של מים. זה אני מהבור. יד, יש שם בור. שמאלה, שמאלה, שהבור יהיה באמצע. כן, עוד, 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 שמאלה, עוד, עוד, שמאלה. זהו, תתיישרי עכשיו, לאט, לאט. לאט, לאט, לאט. זהו, סי, סי, הכל בסדר. אל תגיד, סי, לאט. אז הוא נראה את כל הסיפור פה. ריבה. עכשיו יסתכלו לנו כביש חדש. שימות. אני
יורם, מה המספר של השמיים? 4954 כוכבית. כוכבית 4? כוכבית 4954. כוכבית 4954. כוכבית 4954. לא, לקחתי את הלמד, היה עד שלי. זה היה עוד הקדם מהסתם. למה? לא, המשטרה לא צריך.
נפל משם וזה נפל פה, הוא צריך לבוא משם בכלל. לא, אנחנו נפל מ... מה? אבל הענף. לא צריך לפגוע בענף, זה שענף הוא פה. אבל מה זה היה פיצוצי משנה? מה, איזה פענף נפל? היה פיצוצי משנה.
מה זה היה? אני לא יודע. לא, אחר כך היו פיצוצים קטנים, כנראה מהמכוניות. מכוניות? על תם דלת של המכונית. איזה מזל, וואי. הוא פגע בכביש, כן, בכביש איתה. הנה פה, מה יש לך? המרכים הכי גרועים זה שזה פוגע במשהו קשה. אם זה פוגע במשהו רך, הוא מזלט. אם זה פוגע בכביש... האדמה לוקחת את ההדף. הכי גרוע. אני הייתי ברמת גן, פגע בכביש, שני בתים של שש קומות, שני בתים של אנחנו עושים. אתה רואה את הרסיסים והחומה יצא לו? נגיד שזה אכן נופל, תסתכל, בוא, בעניין שאתה רואה. זה נופל פה, לא כאב לך. כן, אבל אולי... זה לא צריך לפגוע בכלום, זה ההדף. מה ההדף? אני אומר לך, אני אומר... לא, אומר לי... אני אגיד לך שיפור. אומר לי מה זה ממד, אמרתי, בטון לא ייפול. המכונית ספגה את ההדף. אתה שם מבצל את זה נשפה, שם מה לא, כי המכונית ספגה את ההדף. איזה ברסיסים דווקא? איזה רסיסים? נכון. אתה רואה את הרסיסים דווקא? בעצם רסיסים. זה בעצם שבטון זה הדבר הכי חזק, ברור. הוא אומר לי מה זה פגיעה ישירה לא יחזיק. אמרתי לו גם אם לא יחזיק, כל יד אתה לא תפגע.
Thank you.
למה הם נתקו אותו את הכל? אין? לא, נתקו. למה היה ונתקו, לא יודע למה. למה הם נתקו אבל? לא נפגע שום חוט חשמל, לא? זה רק. זה של האנטנה, אתה לא רואה? הנה פה. Thank you.
אתה גם לא מבין לך לקראת, אתה יודע מה? איזה כיוון הוא בא? הענף נפל משם וזה נפל פה, הוא צריך לבוא משם בכלל. לא, אני חושב שהענף נפל מה? אבל הענף. לא צריך לפגוע בענף, כי זה שענף יפול. יכול להיות שההדף. אבל מה זה היה פיצוצי משנה? מה, ההדף הענף נפל? לא יודע. כן, היה פיצוצי משנה. מה זה היה? אני לא יודע. לא, אחר היו פיצוצים קטנים, כנראה מהמכוניות. מכוניות. איזה מזל, וואי. הוא פגע בכביש, כן, בכביש הוא פגע. הנה פה, מה יש לך? המתקים הכי רואים זה שזה פוגע במשהו קשה. אם זה פוגע במשהו רך, הוא נבלק. אם זה פוגע בכביש... האדמה לוקחת את העדר. הכי גרוע. אני הייתי ברמת גן, פגע בכביש, נגיד שזה אחרי נופל, תתקל, בוא, פעניין שאתה רואה. זה נופל פה, לא כאף לך. כן, אולי... זה לא צריך לסגוע בכלום, זה ההדף, זה ה... מה ההדף? אני אומר לך, אני אומר... לא, אומר לי... אני אגיד לך שיפור. הוא אומר לי מה זה ממד, אמרתי לו, בי, בטון לא ייפול. המכונית ספגה את ההדף. מה ההדף? אתה צריך לבצל את זה נשפר, שמה לא, כי המכונית תפגע את ההדף. ההדף זה לסיסים דרך כזה. זה לא לסיסים. זה בעצם רסיסים. זה בעצם שבטון זה הדבר הכי חזק, ברור. הוא אומר לי, מה זה פגיעה ישירה לא יחזיק? אמרתי לו, גם אם לא יחזיק, כל יד אתה לא תפגע. זה בעצם הוא לא יחזיק להחזיק להתנהג אחרת. התנהגות אחרת של חומר כזה, אם לא חומר מתנהג אחרת, לא, שרה אני בלי בגדים, מה פתאום בלי תזדה, שתגעת? אני לא רוצה לשתות את זה. גם מה שמע, גם מה מישהו שלה? תגיד, עושים את זה? איזה רחוב אתם פה, גבר? נביאים. נביאים?